טוב, שבוע טוב לכולם. אנחנו במוצאי שבת פרשת וישב, ונעסוק בשני דיבורים, שני דיבורי המתחיל של המשך חוכמה, שכתובים בסמיכות, שבעצם עוסקים באותו עניין, ומחברים גם בין הפרשה לבין חנוכה. אם כן, קראנו השבת ביחס להשלכת יוסף אל הבור, ויראו אותו מרחוק, ובטרם יקרב עליהם, והתנכלו אותו לאמיתו, ויאמרו איש אל אחיו, הנה בעל החלומות הזה בא, ואתה לכו ונרגעו, ונשליחהו באחת הבורות, ואמרנו חיה רעה חלטו, ונראה מה יהיו חלומותיו. וישמע ראובן ויצילו מידם, ויאמר לא נקנו נפש. ויאמר עליהם ראובן, אל תשפכו דם, השליחו אותו אל הבור הזה אשר במדבר, ויד אל תשלחו בו, למען הציל אותו מידם להשיבו אל אביו. כלומר, התורה מעידה שהכוונה של יוסף... של ראובן. הכוונה של ראובן, סליחה, נכון? הכוונה של ראובן הייתה בשם שמיים, למען הציל אותו מידם להשיבו אל אביו. ויהי כאשר בא יוסף אל אחיו, והפשיטו את יוסף את כותנתו, את כותנת הפסים אשר עליו, ויקחו, וישליחו אותו הבורה, והבור ריק, אין בו מים. כך אומר הכתוב. ועל זה דורשת הגמרא מסכת שבת, בדף כף א', עמוד ב', זה בעצם הופיע בכף ב' עמוד א', כן, הדרשה עצמה, דרש רב נתן בר מניומי משמי דרב תנחום, כאן זה בשורה השנייה, כן, מהמקור שמסכת שבת, דרש רב נתן בר מניומי משמי דרב תנחום, מהי דכתיב והבורק אין בו מים, ממשמע שנאמר והבורק איני יודע שאין בו מים, אלא מה תלמוד לומר אין בו מים, מים אין בו, אבל נחשים ועקרבים יש בו. אם כן, ההשלכה של יוסף הייתה לבור שאין בו מים, אבל יש בו נחשים ועקרבים, ומיד כמובן השאלה נשאלת בהקשר לזה, איך זה שהתורה מעידה על ראובן, שהציע להשליך את יוסף אל הבור למען להציל אותו מידם להשיבו אל אביו, אם מדובר בבור שיש בו נחשים ועקרבים, איזו הצלה יש בכך שמשליכים אדם לבור מלא נחשים ועקרבים. בדבר הזה אנחנו מיד נעסוק, רק נעיר, ואנחנו נתייחס לזה בהמשך, שהדרשה הזאת של רב נתן בר מניומי משמי דרב תנחום מופיעה בהמשך לדרשה אחרת שדורש רב נתן בר מניום משמי דרב תנחום, שדורש שם נר חנוכה שהניחה למעלה מ-20 אמה פסולה כסוכה וכמבוי. שהדרשה הזאת מובנת, מקומה מובן, משום שנמצא בסוגיה של חנוכה שם בדפים מסכת שבת. האם יש קשר בין הדרשה ש מתייחסת לפרשה על הבור כן במים לבין הדרשה של נר חנוכה שניחה למעלה מ-20 אמה פסולה, האם יש קשר בין שתי הדרשות? אז זה שהגמרא הביאה שתי הדרשות בסמיכות, זה לא בהכרח מעיד על זה שיש קשר ביניהם, משום שאנחנו מוצאים לא פעם ולא פעמיים, שכאשר יש לנו ממרות שנאמרו בשם אותם אמוראים, אז מביאים את הממרות האלו יחד, למרות שאין קשר ביניהם. אז יש לנו כאן דרשה של רב נתן בר מניומי משמי דרבי תנחום, גם לגבי נר חנוכה, וגם לגבי הבור כן בו מים, אז שתי הדרשות האלה הובאו בסמוך זו לזו, כי מדובר פה בשתי דרשות שנאמרו על ידי אותו המורה בשם, בשם רבי תנחום. אז זה לא בהכרח שמעיד שיש קשר ענייני בין שתי הדרשות הללו, אבל יכול להיות שיש, ואנחנו נראה ביחס לקשר הזה בהמשך. התורה תמימה מתייחס לשאלה הזאת שהצגתי, אם מדובר בבור שיש בו נחשים ועקרבים,
אז איך זה שראובן מציע להשליך את יוסף אל הבור הזה, למען להציל אותו מידם, והלא בבור נחשים, שיש בו נחשים ועקרבים, אז המוות פתוח. אומר על זה התורה תמימה, וצריך לומר שראובן ואחיו לא ידעו שבבור יש נחשים ועקרבים, שהרי חשב על פי עצה זו להשיבו אל אביו. וגם אחיו, אילו היו יודעים וראו אחר כך שניצל במקום סכנה ודאית, אם כן זכותו גדול מאוד, אז הלא בוודאי לא היו הולכים עמו אחר כך בקרי, במכירה למדיינים. אם היו רואים שהתרחש לו נס שהוא ניצל מנחשים ועקרבים, אז לא היו מוכרים אותו אחר כך, היו רואים שיש פה איזה בעל, אדם בעל מעלה מיוחדת. כי אלא אפילו לבוכת נצר, שהיה רשם מוחלט, בכל זאת אחרי שראה לחנה משעד ועזריה, שניצל מכבשן האש, ערער תשובה בליבו, וכל שקבלי יעקב. אז לכן, אומר התורה, מה צריך לומר? שראובן ואחיו לא ידעו שיש נחשים ועקרבים. התורה מעידה שיש שם נחשים ועקרבים, אבל הם לא ידעו מן הדבר. ואז מוסיף עוד, למה לא, איך זה שלא ידעו? לא ייפלא אם לא ראו מה שבתוך הבור. כי לפי מה ש... אני לא מבין את ההוכחה מלבוכד נצר, היה גם נמרוד שלא חזר בתשובה בעקבות, שהיה רשע ולא חזר בתשובה בעקבות זה שהחליש את אברהם לאש. ושהוא ניצול. אתה צודק. ובכל זאת, פה הציפייה מבני יעקב יותר גבוהה. אז נכון, אני מסכים. היה רשע כזה, והיה רשע כזה, סוגים שונים של רשעים יש. כן, אבל עדיין גם נמרוד מול בני יעקב, אין מה להשוות, לכאורה. לא לכאורה, אין מה להשוות ביניהם. ברור, זה אין שום ספק. כן. אז לכן, הציפייה היא שכן יראו בתשובה. ולא ייפלא אם לא ראו מה שבתוך הבור. כי לפי מה שכתב והמפרש, מסכת תמיד, סוף פרק כמה, דאין השלכה פחות מ-20 אמה, וכאן כתוב הישליחו, אם כן הבור עמוק 20 אמה ויותר, וקיימלן למעלה מ-20 אמה, אין עינו של דם שולטת. מודקיימלן לעניין דרך חנוכה וסוכה, אז רוצה לומר אם כן, הם לא ראו, למה לא ראו? כי השלכה, אין השלכה על פחות מ-20 אמות, אז לכן מדובר פה בבור כזה, שומקו היה למעלה מ-20 אמה, ומעל 20 אמה לא שלטה אינה, ואז אם כן, יוצא ששני המאמרים הללו מתקשרים אחד לשני. זה מה שמוסיף פה בהערה בסוגריים, ויש לכוון לפי זה, סמיכות ושייכות דרשה זו בגמרא, עם הדין דנר חנוכה, שניחה למעלה מ-20 אמה, סולה, משום דלא שלטה בעינה. ולבד הסמיכות שנאמרו, שני עניינים מאחד המורה, שאמרנו שזה מספיק בעצם, כדי שהגמרא תביא את שניהם, עצם העובדה שזה נאמר על די אותו המורה, זה כבר סיבה, ויש לומר עוד משום דתם שניהם שווה. להורות למעלה מ-20 אמה, אין העין שולטת. אם כן, הראיה, בעצם, המאמר הזה הובא כאן כראיה להלכה שלמדנו ביחס לנר חנוכה, שמעל 20 אמה הוא פסול. למה? כי העין לא שולטת, והראיה שהאחים לא ידעו על כך שיש בבור נחשים ועקרבים. מוסיף עוד התורה תמימה, ועל כוחה צריך לומר, דעת דניצל יוסף מן הבור היה בנס. שהרי קיים עליו לסוף יבמות כ"ף א', נפל לבור מלא נחשים ועקרבים, מעידים עליו שמת ומתירים את אשתו. לגבי היתר עגונה, אם יש עדים שמעידים על כך שהוא נפל לבור מלא נחשים ועקרבים, אז אשתו יכולה להתחתן. דאמרינן על ודאי מת שם. וכן בדרך הטבע לא היה יכול לנצל משם. היה פה מכנס, לא בדרך הטבע, בכך שיוסף ניצל מהבור הזה שהיו בו נחשים ועקרבים. כך אם כן, אומר התורה תמימה, אנחנו תכף נראה את המשך חוכמה, שבעצם דבריו הם מתבססים גם כן על הנס הזה שהתרחש שם בבור. זאת אומרת, רוב הבורות זה מלא יחבים. סליחה, לא שמעתי? רוב הבורות מלא של נחש יחבים. אם יש ספק, זאת אומרת, זה רוב, אם זה נס, זאת אומרת, זה רוב הבורות זה מלא, אי אפשר שהוא יוצא מן הבור, בסוף. לא, אז לכן באמת היה פה נס. זה שהוא יצא מהבור היה בדרך של נס. זאת אומרת, יש בבור הזה נחש והוא יכול... היה בו נחשים ועקרבים בבור הזה? היו בו נחשים ועקרבים? ולמרות שהיו נחשים ועקרבים, לא קרה לו שום דבר, בגלל שהתרחש נס. השאלה הזאת ששאלנו, אם מדובר בבור שיש בו נחשים ועקרבים, איך זה שראובן הציע להשליך אותו לשם, והתורה מעידה שזה היה בשביל להציל אותו, איך ייתכן הדבר הזה,
שואל גם הזוהר. אומר הזוהר כך, רבי יצחק אמר, אם נחשים והקרבים הבו בי, אמה הכתיב ברעובן למעל להציל אותו מידם, להשיבו אל אביו, וכי לא חייש רעובן להי, והאינו נחשים והקרבים מנזקו לי, ואיך אמר להשיבו אל אביו, הוא כתיב למעל להציל אותו. כן? זו שאלה ששאלנו. אם יש נחשים והקרבים, אז איך התורה מעידה על כך שהוא עשה את זה להשיבו אל אביו להציל אותו? הרי נחשים והקרבים, הם יזיקו אותו. אלא, חמה ראובן, אומר הזוהר כך, ראה ראובן, דניזקה דאישתקח בידהו דאחויה, דאחוי, הנזק המצוי בידי האחים, בגין דידה כמה סנאים לי, וראות הדילי דילהון נקטל עלי, ראובן ידע מהי מידת השנאה של האחים ליוסף, ואת רצונם להרוג אותו, אמר ראובן, תב למין פלי לגו גובה דנחשים והקרבים, ולא יתמסר בידת דסנאוי. מה טוב לו לראובן, ליוסף, שיפול לתוך בור עם נחשים והקרבים, ולא יימסר בידיהם של שונאיו, אלו האחים. זה לא מרח מעלי, כי האחים לא ירחמו עליו. מכאן אמרו, יפיל בר איניש, יפיל בן אדם גרמי עצמו לאשה, יפיל אדם עצמו לאש, או לגובה דנחשים והקרבים, או לתוך בור עם נחשים והקרבים, ולא יתמסר בידי דסנאוי, ולא יתמסר בידי שונאיו. כלומר, יותר בטוח לך, אם יש לך כאלה שתי אופציות, או להפיל עצמך לתוך האש, או לתוך בור עם נחשים והקרבים, מצד אחד, מצד השני, להימסר ביד שונאיך, שאתה יודע שלא ירחמו עליך, תפיל עצמך לבור עם נחשים והקרבים, או לאש, ואל תמצוא עצמך ביד שונאיך. בגין דאחה, אתה נחשים והקרבים. כלומר, כאן יש מקום של נחשים והקרבים, אי הוא צדיקה, קודש בריחו, יחיש לניסה. כלומר, כאשר הוא מושם בבור נחשים והקרבים, אם הוא צדיק, הקדוש ברוך הוא יעשה לו נס. ולזימנין דזכו דאבען מסעין לברניש, ולעיתים גם זכות האבות מסייעת לאדם. וישתזיב מיני. והוא ינצל בזכות האבות או בזכות זה שהוא צדיק ויעשה לו נס. אבל כיוון דהתמסר בידה דסנאוי, היות שהוא ימסר ביד, אם יתמסר ביד שונאיו, זה אירין אינון דייח ללאישתי זווה, מעטים אלו שיכולים לנצל. ובגין כך אמר למען אציל אותו מידם. לכן נאמר שכאשר הוא משיך אותו לבוא מחשיב והקרבים, נאמר למען אציל אותו מידם. מידם דייקה. כן, דווקא מידם. ולא כתיב למען אציל אותו ותולו. אלא אמר ראובן, ישתזב מן ידיו, ינצל מידם, וימות בגובה ימות, ימות בבור ימות. בגין כך כתיב הישבר ראובן ויצא לו מידם. אומר אם כן הזוהר הקדוש, אומר שכאשר אדם מסור בידי כוחות הטבע, אז אם הוא ראוי לנס, או שיש לו זכות אבות, יתרחש לו נס, ויוצל. אבל כאשר הוא מסור בידיהם של שונאיו, היות שיש להם בחירה חופשית שלהם, והם רוצים להרוג אותו, האפשרות שהקדוש ברוך הוא יעשה נס ויציל אותו מידם, היא אפשרות יותר נמוכה, הסיכוי הוא יותר נמוך. כי כאשר מדובר באדם בחירה חופשית, אז כביכול בדרך כלל הקדוש ברוך הוא לא מתערב. הוא משאיר לבעל הבחירה לפעול כפי בחירתו. לעומת זאת, כאשר מדובר בדברים שאין להם בחירה חופשית, כמו עם פרעו. כמו עם? עם פרעו. שגם נתלה ממנו בחירה חופשית. כן, לא, פה זה הפוך. בפרעו באמת, שם נתלה ממנו בחירה חופשית בחמש מכות האחרונות, פה דווקא זה הפוך. הזוהר אומר ש... האפשרות שהקדוש ברוך הוא ייטול את הבחירה החופשית היא אפשרות רחוקה, זה סיכוי נמוך. כלומר, במצב הרגיל, במצב הנורמלי, אם אדם נמסר בידי שונאו, ושונאו מחליט להרוג אותו, אז הוא יהרג. וגם אם היה ראוי שיתרחש לו נס, הנס לא יתרחש.
לעומת זאת, אם מדובר לא במצב שבו הוא נמסר לאנשים עם בחירה חופשית, אלא במצב שבו הוא מוטל על כוחות הטבע, חשים, הקרבים, אש וכדומה, פה הסיכוי לנס יותר גדול. והסיכוי לנס שיגרום לכך שבעלי בחירה חופשית לא יוכלו לבצע את זממם, הסיכוי לנס כזה הוא קטן יותר מאשר הסיכוי לנס שיגרום לכך שנחשים לא יוכלו לבצע את זממם. כי נחשים אין להם בחירה חופשית, ואדם יש לו בחירה חופשית. זה מה שאומר הזוהר. ולכן, נכון שהאופציה הזאת להשליך לבור מחשים והקרבים היא לא אופציה אידיאלית, אבל מול האופציה השנייה, שלהשאיר אותו עם האחים, זה כבר נחשב כהצלה. ולכן התורה כותבת, שבעצם זה שהוא אמר להשליך את יוסף לבור הזה, אף על פי שידע שיש בו נחשים והקרבים, ולפי הזוהר הוא ידע, לא כמו שאמר התורה תמימה, אלא הוא ידע שיש נחשים עקרבים, אף על פי כן, ההשלכה לשם היא נחשבת הצלה, לעומת האלטרנטיבה שהיא להישאר מסור בידיהם של האחים. כך אומר הזוהר בעניין הזה. המשך חוכמה גם כן ילך בכיוון הזה, שמדובר פה שרובן ידע שיש נחשים עקרבים, אבל הוא ייתן טעם אחר, למה בכל זאת יש בזה נחשב כהצלה. אבל לפני כן, לפני שנגיע למשך חוכמה, נראה דברי הספורנו, שמסביר הסבר מחודש, מה הכוונה, והתנקלו אותו לעמיתו. כן, הפסוק אומר, שכאשר האחים רואים את יוסף, והראו אותו מרחוק, ובטרם יקרב עליהם, והתנקלו אותו לעמיתו. מה הכוונה והתנקלו אותו לעמיתו? לכאורה אני צריך להגיד והתנקלו לו. כן, מה זה והתנקלו אותו? ביטוי והתנקלו אותו, לא כך ברור רשי, כאילו אני שם מאיר על זה, רשי אומר והתנקלו לו, ככה מתקן רשי, כאילו זה מה שצריך לכתוב. אני מתנקלו אותו. אומר על זה הספור כך. הנה לשון נחל, נוחל, השורש, נון כף למד, יורה על המצאה להרע. כמו אשר נכלו לכם. מה נוכל? מישהו שהוא רוצה להרע, הוא נוכל. אמר שחשבו את יוסף בליבם נוכל. תשימו לב, הסבר מעניין. והתנקלו אותו, זה לא שעכשיו מתנקלים לו, כמו שאנחנו מבינים תמיד, כמו שרשי מסביר, שהתנקלו אותו, הכוונה התנקלו לו. לא, זה לא הכוונה התנקלו לו. אלא התנקלו אותו, פירוש הדבר, שחשבו אותו, לנוכל. והיינו, אמר שחשבו את יוסף בליבם נוכל, להמית, ושבא עליהם לא לדרוש שלומם, אלא למצוא עלילה, או להחתיעם כדי שיקללם אביהם, או יענישם האל, יתברך וישאר הוא לבדו, ברוך מבנים, ושלא להתפעל יורה על ציור הדבר בנפש, כמו אתה מתנקש בנפשי. מה זה מתנקש? מתנקש, אומר הספור, הכוונה היא מצייר בלבבך, מוקש על נפשי. כלומר, אתה מתנקש, וכביכול אתה מצייר בדמיון שלך, מוקש על נפשי. זה אני שרוצה להרוג אותו. ולשון, להמיתו, שימית הוא את אחיו, כמו לעשותכם אותם, לעובריך בברית. ולמרות שיש כאן לשון יחיד, אבל זאת הכוונה, אם כן, ממש הסבר מחודש לספורנו, שהתנקלו אותו להמיתו, פירוש הדבר, שהם מדמיינים לעצמם, שהוא נוכל כלפיהם, הוא מתנהג כלפיהם בנוכלות, ורוצה להמית אותם. זה אם כן המשמעות של הדברים. שהוא מתנהג כלפיהם בנוכלות, זה והתנקלו אותו. הם מגדירים אותו כנוכל, שמתנהג כלפיהם בנוכלות, ורוצה להמיתם. ואז אם כן, אם הוא רוצה להמיתם, אז מובן עכשיו למה הם רוצים להרוג אותו, כי הבא להורגך, השכם להורגו. ובזה הודיע, מה היה למו להיות כולם צדיקים גמורים, עד שהיו שמותם לפני השם לזיכרון, איך נועדו לב יחדיו להרוג את אחיהם, או למוחו, ולא נחמו על הרעה? כי גם כשאמרו, אבל השמים אנחנו, על אחינו, לא אמרו שתהיה השמתם על מחירתו.
או על מיטתו, אלא על אכזריותם בהתחננות. זה דיוק, דיוק מאוד מעניין בדברים. כשאומרים אשמים אנחנו, על מה? על שלא שמענו כשהוא צעק אלינו. על זה הם אשמים. הם אשמים שהשליחו אותו לבור, אשמים שמכרו אותו. לא. על זה לא, הם לא ראו את המשמעים בזה. הם ראו אכזריות שהוא התחנן ולא היו מוכנים ללכת אותו לפנים משורת הדין. כמו ממש מה שהם הבינו, שעצם ההחשכה לבור או המחירה, הוא דבר שהיה מגיע לו. כך הם חשבו. היה מקום, כשהוא מתחנן, לתת לו חנינה, ללכת אותו לפנים משורת הדין. זה היה הדבר שמבחינתם היה לו בסדר. אבל לא עצם המחירה. אז למה הם חשבו שזה מוצדק? הם חשבו שזה מוצדק משום שהם התנכלו אותו, הם חשבו אותו כנוכל, שרוצה להרוג אותם. והנה הגיד הכתוב, כך אומר הספרון, הגיד הכתוב, כי ציירו בליבם וחשבו את יוסף לנוכל, הוא מתנקש בין נפשם, לעמיתם בעולם הזה או בעולם הבא, או בשניהם, אולי בעולם הבא, כי הוא מביא את דיבתם אל אביהם, אז יגרום אולי עונש בעולם הבא. והתורה אמרה, בא לו ככה השכם להורגו. כך מדביר הספורנו. במילים האחרות, מה שלמדנו בדברי הספורנו, שהם ראו את יוסף כמי שחייב מיטה. למה חייב מיטה? בגלל שהוא רוצה להרוג אותם. כך הם ראו את יוסף. עכשיו אני עובר לדברי המשך חוכמה, שמבוססים על דברי הספורנו ועל דברי הזוהר. הצילו מידם. כן? אותה שאלה ששאלנו, מה זה, איזה הצלה יש בזה? אומר המשך חוכמה כך. בזוהר הקדוש העריך מה זה הצלה, אם יוטל בבור מלא נחשים ועקרבים. ונראה לפי ענוי דעתי, כי חשבו כי הוא מחויב מיטה בידי אדם. זה מה שהם חשבו, שהוא חייב מיטה בידי אדם. ובידי אדם דנים בן 13. ובידי שמיים אין דנים עד בן כף. והוא לא הגיע לכף. מה רוצה לומר המשך חוכמה בדבר כזה? יוסף היה בן 17 שנה. זה היה שזה. בידי שמיים ננשים רק מגיל 20, לא מגיל 17, לא מגיל 13. בידי אדם מגיל 13. אומר אם כן, ראובן, אני אשליח את יוסף לבור. בבור הוא כבר מסור בידי שמיים. בידי שמיים לא מענישים לפני גיל 20. אם הוא יישאר בידי אחיו, אם הוא יישאר בידי אחיו, בדין, בידי אדם דנים מגיל 13. ואז יש חשש שיהרגו אותו, כי כך הם חשבו שהוא חייב מיטה בידי אדם. אומר ראובן, אני אציל אותו מיד האחים. אמסור את דינו לשמיים. אם אמסור את דינו לשמיים, באמת יש סיכוי טוב שינצל. מדוע? כי בידי שמיים לא דנים פחות מגיל 20. והם כן סיבה. שאף על פי שהוא חייב מיטה, לפי מחשבתם, יתרחש לו נס ולא ינזק, כי עדיין לא יגיע לגיל 20. זו הייתה המחשבה של ראובן. הדבר הזה מתחבר עם דיבור המתחיל הבא של המשך חוכמה, ועם סוגיית חנוכה. זו השאלה לגבי ברכה על נס. על איזה נס מברכים, על איזה נס לא מברכים. גמרא, בסרט ברכות דף נדלת עמוד א', אומרת הגמרא כך, הרואה מקום שנעשו בו ניסים לישראל, אומר ברוך שעשה ניסים לאבותינו במקום הזה. והגמרא שם שואלת, בינה אני מילה, מאיפה אנחנו למדים שכאשר אדם רואה מקום שנעשו בו ניסים לישראל, הוא מברך, אומר ברכה, איפה למדים? מר ביואי חנן דאמר קרא, ויאמר יתרו ברוך השם אשר הציל וגומר. כלומר, כך אומר יתרו, כן, אומר ברוך השם שהציל ישראל מיד מצרים, תחת יד פרעה, הסימן שהוא ברך, כן, על ניסים שנעשו לישראל. שואלת הזה הגמרא, אניסא דרבים מברכינן? אניסא דיחיד לא מברכינן? כתוב, הרואה מקום שנעשו ניסים לישראל, משמע שמדובר על נס של רבים בלבד, משמע שעל נס של יחיד לא מברכים, ועל זה מקשה הגמרא, והוא גברא דאבי כאזיל באבר ימין, זה שם מקום, נפל עלי אריה, התנפל עליו אריה, התעבד לניסה ואיצול מיני, נעשה לו נס וניצל מן האריה,
אתה לקמי די רבה, בא לפני רבה, אמר לי, כל אימת דמטית לאטה, בריך, ברוך שעשה לי נס במקום הזה, כל מקום, כל אימת שתגיע לאותו מקום, תברך, ברוך שעשה לי נס במקום הזה. עוד סיפור, ומה ברי די רבין, הווה כאזיל בפקטה די אבות, זה גם כן שם מקום. וצחה למאיה, עצה מלמאי, התעביד לניס, התרחש לו נס, איברה לי אינה דמאיה, ונברא לו שם מעיין מים, ואישתה ושתה. ותוזים נאחידה, הווה כאזיל בריסטקה דמחוזה, ונפל עלי גם לפריצה, תפל עליו גמל פרוץ, גמל מתפרע. התפרק להשיטה על לגבה, ואז בדיוק התפרק שם כותל, איזשהו בית, ונכנס פנימה, וכך הוא ניצל מהגמל. גם כנס. כמעט לערבות, כאשר הגיע לערבות, המתרחש לו נס המעיין, בריך ברוך שעשה נס, בערבות ובגמל. וכמעט לריסקת המחוזה, אמר ברוך שעשה נס בגמל ובערבות. אז רואים מכאן שהוא ברך על ניסים שהתרחשו לו. אז רואים שמברכים גם על נס של יחיד, לא רק על נס של רבים. אומרת הגמרא, אמרי אניסא דרבים כולי עלמא וחי ולברוכי, אניסא דיחיד אי הוא חייב לברוכי. מה ההבדל בין נס של רבים לנס של יחיד הוא, שהנס של רבים כולם חייבים לברך, וזה מה שאמרה המשנה, שהרואה מקום שתעשו ניסים ישראל מברך וכו', ועל נס של יחיד, אז רק אותו אחד שהתרחש לו הנס, רק הוא מברך ולא אחרים. ואז הגמרא בהמשך מביאה ברייתא, שם יש דוגמאות של ניסים שנעשו לישראל, תנו רבנן, הרואה מעברות הים, כן, ים סוף, איפה שעברו את הירדן, את הים, או מעברות הירדן, איפה שעברו את הירדן. אגב, יש מקום אחד, כן, שנקרא מעברות הירדן, כן, ש... אז יש שאלה, האם שם מברכים את הברכה הזאת, או לא מברכים את הברכה, כן? המקום הזה, נמצא לא רחוק מיריחו, למעשה, לא כל כך ברור שבאמת שם עברו, שזה המקום שעברו שם את הירדן, לכן ספק ברכות להקל. על כל פנים, מעברות הירדן, מקום שתרחש לעשר מברכים, מעברות נחלי ארנון, אבני אל גביש, מורד בית חורון, במלחמה של יהושע, ואמן שביקש לזרוק עוד מלחמה שלה לישראל, ואמן שישב עליה משה בשעה שעשה יהושע מלחמה במלאק, ואשתו שלות, וחמת יריחו, שמלאה במקומה, על כולם שיתן הודעה ושבח לפני המקום. זה דוגמאות של מקומות שנעשו בהם ניסים בישראל. עד כאן סוגיית הגמרא. ועל כך אומר אבו דרעם, שיש להבחין בין נס כזה, שהוא יוצא ממנהגו של עולם, לבין נס שהוא בדרך הטבע. כתב הרב רבי אשר מילולים, הדה מברכינן, בין אניסא דרבים, בין אניסא דיחיד, דווקא בנס שהוא יוצא ממנהג העולם, או מדרך התולדה, כגון מעברות הים, מעברות הירדן, ודומה להם, וניסים שהם כנגד חוקי הטבע. כן, כמו, הוא כמר ברי דרבנה, דרך שניסה ונפק לאינה דמאיה, זה היה משהו נגד חוקי הטבע. כן, אבל נס שהוא מנהג העולם, בתולדתו, גיון שבא עליו גנבים בלילה ועל ידי הסכנה וניצל וחייצא בזה, אינו חייב לברך שעשה לי נס במקום הזה. כן, על מה מברכים? רק על ניסים שהם יוצאים ממנהגו של עולם. ניסים שהם גלויים, כן, שהם נגד חוקי הטבע. ניסים שהם טבעיים בתוך חוקי הטבע, על זה לא מברכים. בין אם מדובר בנס של רבים, ובין אם מדובר בנס של יחיד. ואז שואל אבו דרעם, מה עם פורים? אנחנו מברכים בפורים שעשה ניסים לאבותינו. איך מברכים? הרי זה נס שהוא מנהג העולם. ואם תאמר, והרי פורים, שהיה נס כמנהג העולם, מברכים שעשה ניסים. איך מברכים בפורים? יש לומר, דהתם נמי יצא ממנהג העולם, לפני בית דברים. האחד שביטל כתב המלך הוא הפך דת פרס מדי, והבית שערה קרוב ל-80 אלף מאומתו, בעבור אהבת אישה אחת, ואין זה מנהג העולם וטבעו. רוצה לומר אם כן, בפורים, למרות שאנחנו כולם רגילים לומר, שפורים היה נס שבתוך הטבע, אומר לא, פורים זה לא היה נס שבתוך הטבע, היה נס שהוא לא טבעי. למה נס שהוא לא טבעי? שיהיה דברים. ביטול כתב המלך זה לא טבעי. אין דבר כזה בעולם שכתב של המלך התבטל. אין דבר כזה. אם זה קורה, זה משהו לא טבעי. הדבר שנוסף, שאדם, כן, בגלל אהבת אישה, הוא הורג 80 אלף תאומתו, זה גם כן דבר שהוא לא סביר. לכן זה נקרא נס שהוא לא טבעי.
יש לו בדרך הטבע. לכן מברכים. ומה עם חנוכה? האם חנוכה זה נס שהוא בדרך הטבע או נשמה בדרך הטבע? אומר אבו דרמו וחנוכה, לאו משום מעשה די יהודית מברכים שעשה ניסים. הייתי מוסיף, לא משום המלחמות מברכים שעשה ניסים, אלא משום פח השמן, שהחתום בחותמו של כהן גדול, ולא היה להדליק אלא יום אחד ונעשה בו נס ודליק ממנו שמונה ימים, שהיה כמעשה אליהו ואלישע, שנוסף שמן כל הזמן, כן? שנוסף שמן כדי לאותה אישה לפרנס אותו. אז ככה היה גם בחנוכה, זה נס שהוא נס לא טבעי. לכן הברכה בחנוכה היא לא על הניצחון במלחמה, אלא היא על, היא על נס פח השמן. כי על נס שהוא טבעי לא מברכים. אבל הרמב״ם כאשר מביא את נס חנוכה, אומר, מה היה הנס? אומר הרמב״ם כך, בית שני, כשמלכו, כשמלכו יוון, כשמלכי יוון גזרו גזרות על ישראל, וביטלו דתם, ולניחו אותם לעסוק בתורה ובמצוות, ופשטו ידם באמונם ובנותיהם, נכנסו להיכל ופרצו בו פרצות וטבעו הטהרות, ויצא להם לישראל מאוד מפניהם, ולחצו לחץ גדול עד שירחם עליהם אלוהי אבותינו, והושיעם מידם והצילם וגברו בני חשמונאי הכהנים הגדולים והרגום, והושיעו ישראל מידם, והעמידו מלך מן הכהנים וחזרה מלכות לישראל יתר על 200 שנה עד החורבן השני, זה עניינו של חנוכה. כלומר, לא מדובר פה על נס פך השמן בכלל, נכון שהגמרא מדגישה נס פך השמן, אבל פה ברמב"ם שהביא להלכה, על מה בא חנוכה? על הדברים האלו, על כך שחזר מלכות לישראל. אז איך אנחנו מברכים שעשה ניסים לפי מה שאמר אבו דרעם? טוב, עכשיו נגיע למשך חוכמה. אומר המשך חוכמה כך, בבורק אין בו מים, הרואה מקום שנעשה בו נס, מברך, ברוך שעשה נס במקום הזה. הפירוש שכתב אבו דרעם, דווקא שיצא מדרך הטבע. נס טבעי, לא מברכים עליו. ועד מברך על נר חנוכה, משום שנעשה הנס בפח השמן, שזה נגד הטבע. ולעיקר הנס לניצחון מלכות אנטיוכוס. וישראל קיבלו מלוכה 200 שנה. ולזיכרון צריך להעיר נרות, ולזה סגי בחזותה באלמה. אך להורות על נס פח השמן צריך דווקא שיהיה שלטה בעינה, תוך 20 אמה, ברמז לזה שיהיה מאיר בתוך ההיכל, ופתחו של היכל גבוה 20 אמה. נסביר דברי המשך. קודם כל נקודה ראשונה, בהמשך למה שראינו בדברי אבו דרעם, מברכים רק על נס שיוצא מדרך הטבע. לכן הברכה בחנוכה היא על נס פך השמן. רק על זה מברכים, על נס הניצחון במלחמה לא מברכים. למה? זה נס שבתוך הטבע. זה לא אומר שעיקר החג של חנוכה הוא נס פך השמן. זה אומר מה עם הברכה. למשל, למה הדבר דומה? כן, בזמנו, כן, כשהייתה השאלה לגבי ברכת שהחיינו ביום העצמאות. האם לברך ברכת שהחיינו ביום העצמאות, או לא לברך ברכת שהחיינו ביום העצמאות. אז ככה מספר הסיפור. שהרב גורן, תכף צריך לברכה, בערך ברכת שהחיינו ביום העצמאות. שאלו אותו, איך אתה בערך ברכת שהחיינו? על מה אתה מסתמך? אמר הרב גורן, יש לי עניבה חדשה. לכן נברך שהחיינו. מה זה אומר? הוא אומר, מצאנו פה אמתלה, יש לו עניבה, אז הוא בערך על עניבה. בעצם, ודאי שהשמחה היא קודם כל על הקמת המדינה, על זה שזכינו לעצמאות. אבל בחינת ההלכה, אתה צריך איזשהו בסיס הלכתי לברכה, אז אתה מוצא את הבסיס הלכתי. אותו דבר גם כאן, כך יוצא לפי דברי המשך חוכמה. בצירות דברי הרמב״ם, שראינו שגם הוא מזכיר אותה. העיקר הנס הניצחון מלכות אנטיוכוס, 200 שנה, זה העיקר. אבל מבחינת ההלכה, ברכה על הנס, אתה לא יכול לברך על זה. אתה צריך משהו על-טבעי כדי לברך עליו, אז לכן מברכים על הנרות. תכף נחדד לזה עוד יותר את הנקודה הזאת, אבל יש פה עוד הערה מעניינת, שהנרות יש להם בעצם שני דברים. יש הערת נרות שהיא זכר לניצחון.
ויש מנורה, הדלקת מנורה שהיא, או חנוכיה שהיא זכר לנס פך השמן. זה שני דברים שונים. אנחנו בתפילת אלניסים, מה אומרים? והדליקו נרות בחצרות קודשך. מה זה והדליקו נרות בחצרות קודשך? על מה מדובר פה? אם מדובר על המנורה במקדש, אז זה לא בחצרות קודשך, אז זה בתוך ההיכל. אם מדובר על החנוכיות, זה גם לא בחצרות קודשך, אז זה בפתח כל בית ובית. אז מה הכוונה? למה אנחנו מתכוונים שאומרים, והדליקו נרות בחצרות קודשך? אז בפירוש עלי תמר על הירושלמי, הוא נותן הסבר מעניין ואומר כך, ויכול להיות שהמשך רוח מתכוון להסבר הזה. ובזה נראה לפרש מה שאומרים בהודעת על הניסים בחנוכה, ואחר כך באובניך על גביבתך ואפילו תיכליך, ותראו את מקדשך, והדליקו נרות בחצרות קודשך. בתימה, הרי הדלקתן במנורה בהיכל ולא בעזרה, ועוד תימה הלשון, בחצרות קודשך, לשון רבים. אולם לפי מה שכתבתי נראה לי ברור, שאין הכוונה להדלקת נרות תמיד במנורה, אלא שהדליקו נרות בעזרות לכבוד ולשמחת חינוך בית המקדש, כמו שהדליקו נרות בשמחה בית השואבה לכבוד ולשמחה. זה נרות אחרים, זה לא הנרות של המנורה, זה לא החנוכיות, זה נרות שהדליקו בעזרה לכבוד שמחת חינוך בית המקדש. זה הנרות שהדליקו בחצרות קודשך. אומר המשך חוכמה, אם אתה מדבר על הניצחון במלחמה, על הדלקת נרות לזכר הניצחון במלחמה, להראות את חנוכת המקדש, נכנסו למקדש וקראו אותו, כן, ניצחו במלחמה, פה מספיק שירו אור. לא צריך להבחין מספר הימים, נר ראשון, נר אחד ביום הראשון, נר שני, שני נרות ביום השני, כמה נרות בדיוק, לא צריך להבחין בזה. מספיק אור חזות הבעלמה. אם אתה רוצה לעשות זכר לנס פך השמן, פה צריך לא מספיק חזות הבעלמה של אור, שמבטא שמחה, אלא צריך לראות שיש לך נר, שזה זכר לנרות של המנורה, אם יש לך מוסיף והולך זה עוד יותר טוב, אתה מפרסם את הנס ממש, שכל יום הנס נוסף, כן, הספיק לעוד יום, אז יוצא שנרות שעניינם רק לבטא את הניצחון, שם מספיק אור באלמה, לא צריך לראות בדיוק את הנר, לא צריך לראות מספר הנרות, חזות באלמה, אפילו יותר מ-20 אלמה זה גם בסדר. אבל נרות שעניינם הוא לזכר נס פך השמן, שם צריך בתוך 20 אלמה. כי שם צריך את הראייה שזה נר, שזה זכר נס פך השמן. את הראייה של המספר, כמה נרות, כן, מוסיף והולך, לזכור את זה שהנס יתגבר בכל יום. כך אם כן, אומר המשך. נוסיף לזה עוד נדבך נוסף. שזה מתחבר עכשיו עם הנושא של הבור, ותכף נראה. המהר"ל, בענייני חנוכה, גם הוא מתייחס לשאלה, על מה אנחנו חוגגים בחנוכה. האם על ניצחון במלחמה או על נס פך השמן. אומר המהר"ל ועוד לשלומה, שעיקר מה שקבעו ימי חנוכה, בשביל שהיו מנצחים את היוונים, רק שלא היה נראה שהיה כאן ניצחון הזה על ידי נס שעשה השם מדברה, ולא היה זה מכוחם וגבורתם, לפיכך נעשה הנס על ידי נרות המנורה, שידעו שהכל היה בנס מן השם יתברך, וכן המלחמה שהיו מנצחים ישראל היה מן השם יתברך. מה אם כן היחס בין הניצחון למלחמה לבין נס פך השמן? העיקר הוא ניצחון במלחמה, חזה מלכות לישראל כמו שמי הרמב״ם. אבל כדי שיהיה ניכר שזה מעשה השם, שזה מהקדוש ברוך הוא, שלא רק בכוח הפיקוחם, בכוח הטקטיקות שלהם, השיטות שלהם של המלחמה, אלא מכוח הקדוש ברוך הוא, זה שסובב בזה, שהיה פה נס מן השמיים. לכן הראה להם הקדוש ברוך הוא את נס פך השמן.
שיראו שיש פה השגחת השם. אז אם כן אפשר להבין, זאת הסיבה שמברכים רק על נס שהוא נס גלוי, נס שהוא נגד חוקי הטבע, כי שם אתה רואה ממש את יד השם, על זה אתה מברך. אבל איך אומר הרמב"ן שלמדנו, כן, בפרשת בו, שמתוך הניסים הגלויים אתה לומד שהכל הוא ניס, שגם הניסים הנסתרים הם ניסים, אתה מברך על הניסים הגלויים, אבל כשאתה מברך על נס הגלוי, אתה מודה לקדוש ברוך הוא גם על הנסתרים. למה אתה מברך על הגלוי? כי בנס הגלוי ניכר בצורה הכי ברורה שיש פה יד השם, וכן על זה אתה מברך. אז אנחנו מברכים כן בחנוכה נס פך השמן, אבל על ידי נס פך השמן אנחנו מודים על הניצחון במלחמה, מתוך ביטחון שגם זה היה יד השם, כמו נס פך השמן. מכך אם כן יובן גם העניין הזה של ההצלה של יוסף מן הבור. חוזרים בחזרה למה שדיברנו קודם לגבי הבור. מדרש תנחומה, ויראו אחרי יוסף כי מת אביהם. מה ראו עתה שפחדו? אחרי שחוזרים בקבורת יעקב, פרשת ויחי, חוזרים בקבורת יעקב, נאמר ויראו אחרי יוסף כי מת אביהם, ועכשיו הם פחדו. פחדו שעכשיו יוסף יתנקם בהם. מה קרה שעכשיו פחדו שעל המדרש? אלא שראו בעת שחזרו מקבורת אביהם, ראו שהלך יוסף לברך על אותו הבור שישלחו אחיו בתוכו, וברך עליו כמו שחייב אדם לברך על מקום שעשה לו נס. ברך אם כן יוסף, ברוך המקום שעשה לי נס במקום הזה. כך ברך יוסף כשחזר בחזרה מקבורת יעקב בחזרה למצרים. וכיוון שראו כן, אמרו עכשיו שמת אבינו, לו הסתמנו יוסף, והשב ישיב לנו את כל הרעה שגמלו אותו. את הם, כשהם רואים אותו הולך לבור, הם חשבו שהוא עכשיו רוצה להיזכר במה שהיה, ועכשיו יתנקם בהם. זה מה שהם חשבו. המטרה שלו הייתה... אותם זה לא כל כך בדרך מחברון למצרים. הרי הבור היה בדותן. רוצה להמשיך צפון היותר. אז אתה אומר שהוא הלך לעשות סיבוב, והם הלכו איתו לעשות את הסיבוב הזה? יפה, אז אולי זה רק מסביר עוד יותר, למה הם פחדו? מה פתאום הולך עכשיו לשם? רוצה עכשיו להזכיר להם מה שעשו לו. עכשיו הם, כן, אז לכן פחדו. המטרה שלו הייתה לברך. עכשיו על מה לברך? על מה צריך יוסף לעלות הקדוש ברוך? על איזה דברים? אומר על זה המשך במקום. והנה ביוסף אמר רבי תנחומא במדרש, שבשעה ששב יוסף מקבורת אביו, שהציץ בבור, ולשב שם מתכוון לברך, ברוך שעשה לי נס במקום הזה. ועיקר הנס, הוא מה שהעלו מהבור, ומסיבות ההשגחה נעשה לצער על כל מצרים. האם צריך לגשת לבור, ולברך שעשה לי נס? במצרים, שהוא משנה למלך, שזה העיקר, הרי זה שהוא לא נהרג מהנחשים, זה עדיין שום דבר, הוא היה נשאר בבור בלי, הנחשים לא יורגים אותו, הוא היה נשאר בבור אבל, מה זה היה, מה היה יצא לו מזה? עיקר הנס היה שבסוף הגיע להיות משנה למלך, אז הוא יכול לברך את זה במצרים, צריך ללכת לבור בשביל זה. אך הברכה צריך לברך על דבר יוצא מן הטבע, וזה שאמר רבי תנחום, אבל נחשים והקרבים יש בו, והיה נס יוצא מדרך, מטבע העולם, לזה בערך ברוך שעשה לי נס. בבור זה היה נס שיוצא מדרך העולם. שאר גלגולים היו כבר בתוך מסגרת חוקי הטבע. הוא חלם חלום, הוא פתר את החלומות, ולכן לקח אותו פרעה וכן הלאה. זה כבר בתוך חוקי הטבע. אז זה לא מברכים. אז ודאי שבהודעה הוא מתכוון להכל. אבל מטבע הברכה, אותו אפשר לברך רק על נס שהוא יוצא מגדר הטבע. לכן בערך הזה. לכן נסמכו שניהם אמרי רבי תם. הוא רבי תנחומא במדרש, כידוע, להורות שבחנוכה ויוסף הנס היה הסיבות מהשגחה, ניצחון ומלוכה, רק שהברכה הייתה כאן על הבור שלא יזיקו הנחשים, וכאן הפך השם מהם. אם כן, נחזור בחזרה לממרא כאן של רבי תנחומא, שזה אותו רבי תנחומא במדרש, שמספר על כך שיוסף ברך ברוך שעשה לי נס במקום הזה בבור. מה עם שני המאמרים שהוא הזכיר? אמר ראשון, נר חנוכה שהניחה למעלה מ-20 אמה פסולה.
מה עומק המאמר הזה? שבנר חנוכה לא מספיק שתראה את האור, יש אור, דהיינו לא מספיק שתציין את הניצחון במלחמה, שזה מבטא האור, בוא והדליקו נורות בחצות קודשך, זה לא מספיק, אלא צריך שיראו שיש פה נר, ואפילו יותר טוב שיראו את מספר הנרות. למה? כי זה זכר לנס פך השמן. זה מה שמדגיש רבי תנחומה, שההדלקת הנר היא זכר לנס פך השמן, ולא לזכר הניצחון, כי אם זה הזכר לניצחון, היה מספיק גם על עשרה ממה, הייתה שתורי אור. וזה מתחבר עם המאמר השני, שהבור גם כן היה בו נס שנגד חוקי הטבע, כי היו בו נחשים והקרבים, ולכן יוסף בערך אז שעשה לנס במקום הזה. כך אם כן נסביר המשך חוכמה את סמיכות שני המאמרים הללו. על פי היסוד הזה, הוא מסביר גם את מה שמופיע בספר שמואל, וזה אנחנו נסיים. אם כן, אומר, בספר שמואל נאמר כך, כאשר שאול רודף אחרי דוד, הילו זיפים אל שאול, הגבעת הלמור, הלא דוד מסתתר עמנו במצדות, בחורשה, בגבעת החכילה אשר מימינה ישימון, ואתה לכל אבת נפשך המלך לרדת, רד ולנו הסגירו ביד המלך. ביום השאול, ברוכים אתם להשם כי חמלתם עליי. לכו נאחינו עוד ודעו, וראו את מקומו אשר תהיה רגלו, מי ראה הוא שם, כי אמר אליי, ארום יערים הוא. וראו ודעו בכל המחבואים אשר התחבא שם, ושבתם אליי, אל נכון, והלכתי איתכם, והיה אם ישנו בארץ וחיפשתי אותו בכל אלפי יהודה, ויקומו וילכו זיפה לפני שאול ודוד ונשב במדבר, מעון בערבה למין הישימון, והיה שאול ונשב לבקש ויגידו לדוד וירד הסלע ויש במדבר מעון, וישמע שאול וידוף אחרי דוד, מדבר מעון, וכן שאול מגיע לדוד, וילך שאול מצד האר מזה, ודוד ונשב מצד האר מזה, והיה דוד נחפז ללכת מי שאול, ושאול ונשב עותרים אל דוד ואין הנשב לתופסם, ואז פתאום בפסוק כ"ז מתרחש משהו לא צפוי, ומלאך בא אל שאול לאמור, מהרה, מהרה ולך, כי פשטו פלישתים על הארץ. וישוב שאול מרדוף אחרי דוד, וילך לקראת פלישתים, על כן קראו למקום, ההוא סלע המחלקות. כלומר, דוד היה כמעט לפני תפיסה על ידי שאול, אבל אז המלאך אומר לו, לך עכשיו, יש מלחמה, פלישתים פשטו על הארץ, צריך ללחם איתם, וכך בעצם דוד נמצא. אומר המדרש, והיה דוד נחפז ללכת לפני שאול. רבי אבא אמר, הקיפו עליו כעטרה, וסגרו על דוד, לכתיב עותרים אל דוד, ומה הוא נחפז ללכת? אלא כיוון שראה דוד עצמו מצומצם ביד שאול ואנשיו, כלומר, הוא רואה דוד עצמו שהוא בעצם מוקף בשאול ואנשיו, הוא עומד להתופס על ידי שאול. התחיל אומר, על חינם משך אותי שמואל, ומה משך השם למלך? הרי שמואל משך אותו למלך, הוא אומר, מה פתאום? הוא סתם עשה את זה. הרי אני עכשיו נופל בידו של שאול. אמר לו הקדוש ברוך הוא, שמואל כוזב, אמר לו הקדוש ברוך הוא, שמואל כוזב, אני מעיד עליו שהוא נאמן, שמואל לא כוזב שמשך אותך למלך. הכתיב וידע כל ישראל, כי נאמן שמואל, מיד בא מלאך אל שאול, לאמור מהרה ולך, מלאך מן השמיים היה, כלומר ישלח משמיים ויושיעני. רבי יהודן אמר, שליח היה, אמר לרבי פנחס, בכלי השליח יועצו, אמר למהרה אל המלאך היה, מלאך מן השמיים הגיע ו... ניסית בעצם את שאול ללכת עכשיו ללחם בפלישתים. מה זה סלע המחלוקת שכתוב שזה היה השם של המקום? שבשעה שהיו דוד וחילו עוברים על אותו מקום, היה מתחלק מחילותיו, הוא, ב-600 הראשונים של הימון. באותה שעה יורדים על סוסיהם, ומשתתחים ונופלים על פניהם, ומברכים ברוך שעשה לנו ניסים במקום הזה. ומקצתם עומדים ואין מברכים שלא היה עמו באותה שעה. אתם כן מחלוקת שם, האם במקום הזה מברכים שעשה לו נס במקום הזה? מה הפשר המחלוקת שהייתה שם ומה בדיוק ברכו שם? אומר על זה המשך חוכמתו. ויהויין ילקוט, ספר שמואל, כן? שכשהיו באים דוד ואנשיו, אותם שיש 600 ודוד, היו מסתכלים מברכים ברוך שעשה לנס, צריך לומר, דסבר, כמו דאמר קודם, שמלאך בא מן השמיים, לכך היה חוץ לטבע, היו מברכים. המדרש הדגיש שהמלאך שהיה מלאך מן השמיים. אם זה מלאך מן השמיים, זה נס מחוץ לטבע. אם זה נס מחוץ לטבע, מברכים עליו. ומה שלא היו מברכים על נס של דוד?
רוצה לברך על אדם מסוים, משום שרודפו היה שאול, והוא גם כן אדם מסוים ודוק בכל זה, אם כן, הסיבה שהייתה שם מחלוקת האם לברך או לא, למרות שזה היה נס שהוא, נס שהוא לא לפי חוקי הטבע, הסיבה היא בגלל שהיה מדובר פה באדם מסוים. וזה הלכה בשולחן ערוך, בסימן רשות חיית, אומר השולחן ערוך כך. על נס של אדם מסוים, כי יואב בן צוריה וחבריו, וכן הנס של אדם שהתקדש בו שם שמיים, גון דניאל וחבריו, מברך. ולמרות שלמדנו שמברכים רק על ניסים שהיו לכלל ישראל, בנס פרטים מברך רק האדם עצמו. אבל אם מדובר בנס של אדם מסוים, אדם חשוב, כמו יואב בן צוריה, וכן הלאה, אז כולם מברכים. לפיכך הרואה גוף אריות של דניאל, וכבשן האש חנה מישאל ועזריה, מברך שעשה נס לצדיקים במקום הזה, למרות שהוא לא היה בעצמו שם. כי זה כמו נס של כלל ישראל, שמדובר באדם מסוים. פה היה נס של דוד, נס של דוד צריך לברך. אבל למה היו כאלה שלא ברכו? בגלל שהרודף היה שאול, הוא גם כן אדם מסוים. אז יש כאן זכות לרודף כאן. מה, מתי מברכים לפי כל השיטות, מדובר בנס שעשה לאדם מסוים, שהציל אותו ממישהו רע. שאול היה צדיק גדול. אז על נס כזה, שהצלה אומנם של אדם מסוים, של דוד המלך, אבל מצדיק, שהוא שאול, פה הייתה מחלוקת. האם לדון את זה כנס פרטי של דוד, או לדון את זה כנס של כלל ישראל, שלא צריך לברך, כי הצד השני היה גם כן אדם חשוב שאול המלך. לכן בדבר הזה הייתה מחלוקת. כל פנים הרואים מכאן גם פה, שהברכה הייתה על נס שיוצא מגדר הטבע. סיכום של דברים. למדנו אם כן בדברי המשך חוכמה, למדנו אם כן, שעל פי דברי אברהם, על פי דברי הזוהר, שהברכה שמברכים על נס שיוצא מחוץ לחוקי הטבע, רק על זה מברכים. יש פעמים שהנס עצמו עיקרו הוא לא הדבר שיוצא מחוץ לחוקי הטבע, עיקרו הוא הדבר הטבעי. גם בהצלתו של יוסף, עיקר המהלך היה מהלך טבעי. היה בזה פרט אחד שיוצא מחוקי הטבע, וזה ההשלכה שלו לבוא מרנין החשיב והקרבים, שמשם הוא ניצל. אבל הברכה שברך הוא ברך על הנס שיוצא מחוץ לחוקי הטבע, משום שרק על זה מברכים, ואגב זה מודים על הפעם. ככה אנחנו עושים גם בחנוכה. אנחנו מברכים על הנרות, שהם זכר לנרות שבמקדש. אבל זה רק המטלה של ברכה. מתוך הברכה הזאת אנחנו מודים על עיקר הנס, שהוא העובדה שניצחנו במלחמה, וחזר מלכות ישראל יותר מ-200 שנה עד החורבן. אם כן נמצא, לפי זה גם ששני המאמרים שראינו של רבי תנחום, שניהם הם קשורים זה בזה, כי שניהם בעצם מציינים ומדגישים את הנס הגלוי, דהיינו, הנס שהוא נגד חוקי הטבע, שהוא בעצם מלמד גם הניסים הנסתרים שהיו נלווים אל הניסים הגלויים. אז עד כאן דברינו, שאלות. שיהיה שבוע טוב לכולם, צורות טובות. שבוע כוח, שבוע טוב. שבוע טוב. שבוע טוב מבורך. שבוע טוב, רבי, שבוע טוב. שבוע טוב.